פה ושם, שאתה מצטלם איתו עניינים, עכשיו אני לא מקלקל אותי את בעלה. אז אמרתי, טוב, אני אלך אליהם ואני אחשוף אותם. כאילו, עכשיו לא ידעתי לחשוף רק את קרן או גם את בעלה. טוב, הגעתי, אמרתי, אני אחשוף את שתיהם ביחד. אני מגיע, עושה להם שלוש צעדים לפני מצגת, בנוהל, וזה שם את הסרטון. פתאום מוצא לי את הסרטון באמצע, מסתכל עליי, יש את זה גם בארץ? הבן אדם הביא, הוא וקרן הביאו דף, התחילו לרשום רשימת שמות ולוז. הופה, כן. גם זה קורה לפעמים. עכשיו שומעים אותי? יפה. התחילו להביא דף בעת, התחילו לרשום רשימת שמות, אמרו לי, טוב, דודי, תקשיב, מחר אתה איתנו 10 חשיפות. יום אחרי זה 10 חשיפות, ככה מילאו לי חודשיים, והנה אנחנו כאן. אז חבר'ה, קבלו במחיאות כפיים סוערות. אז חבר'ה, תקבלו במחיאות כפיים סוערות את צח צנגן! התחלתי בחברה לפני 4 חודשים, פחות או יותר, וככה, אני אספר לי קצת על עצמי שתכירו בגיל 14 פחות או יותר, גילו אצלי קרון, 100% נכות, 100% אותן כושר עבודה, וכל הזמן בעצם חיפשתי איך אני עושה כסף אחרת, לא ב-186 שעות בחודש, ולא במלצרות ובברמנים, וטסתי לארצות הברית, עשיתי הגלות. ולא, זה לא עבודה כזאת. אני צריך להגיד לכם שזה היה 15 שעות ביום, 16 שעות ביום של קריאה. ובכל זאת עשיתי את זה. ובכל זאת עשיתי כסף, ועדיין הגעתי למצב שאני צריך להגיע לבית חולים, והייתי צריך לחזור לארץ בסופו של דבר. תכלס. ואחרי שככה ישבתי עם עצמי בבית וחשבתי לאן אני הולך להתקדם, דודי נפל עליי כמו טיפת זהב. ואחרי 4 חודשים, לא רק שאני לא מלצר יותר או ברמן, איש מכירות או כלום, אני יושב בבית, מתקדם בסוני. אני חושב אנשים שאני נורא נורא אוהב. משחק דרגון בול. סופר סייה 2. קנדי קראש. שאני כל כך אוהב, וכל כך מעריך, שאני מכיר מאז שאני איגוק. ולראות אותם מצליחים בדבר הזה, עושה לי את הכל. תכלס. לפני הכל. ותודה לאור בן שעכשיו. אתם מתאמנים את הקדמה. ואני דווקא רוצה לדבר איתכם היום על קשר פרזנטציה של איך אנחנו בונים בעצם אצלם. מי שיושב מולנו, אם זה בטראבל פארטי, זה באחד על אחד, איך אנחנו בונים אצלם את ההתלהבות הזאת, את האש הזאת. ולדעתי, כאילו, ממה שאני למדתי בחברה, וגם לפני זה קצת, יש כמה שלבים לעשות את זה. איך אנחנו יוצרים את זה לפי שלבים. יצירת אפקט וואו. סבבה? המוצר שלנו בעצם הוא מחולק לשתיים. אם אתם יודעים, יש לנו גם רייב שריקר וגם את הדרים טריפס בעצם. מישהו יודע איך אנחנו משיגים את הבחירות של הדרים טריפס? סרטון האורץ. איך תכלס? אתם יודעים מה זה קוסקו בארצות הברית? כן. מכירים? אז למי שלא מכיר, קוסקו זה חנות בארצות הברית שמאגדת בין הצרכנים שלה ומוכרת ללקוחות שלה כמות בעלות. זאת אומרת שאתה יכול להיכנס לתוך החנות הזאת של קוסקו ולקנות מה שאתה רוצה ב-70%. סבבה, אנחנו עושים את אותו דבר בדיוק עם תיירות וטיסות לחו"ל וחופשות בחו"ל, אז זה לא כזה קשה להסביר את זה תכלס. אבל אם אנחנו נעשה את זה לפי הסדר הנכון, נוכל להוציא מהאנשים הרבה יותר ממה שאנחנו מוציאים להם בדרך כלל. זאת אומרת, אם אנחנו נכנסים לאתר אחרי שנגמר הסרטון, אז קודם כל היה לנו את השוק, כן? אנחנו לא יושבים ומסתכלים על אנשים וקצת לא נעים כזה, אנחנו פשוט ומתחילים פשוט להסביר. אני בטוח שיש לכם מלא מלא שאלות, אבל בואו נגיד טיפה לחדד לכם, סבבה? אני עובר איתם לאתר, אני מראה להם בעצם את הווק, אדר טראבל. אני מראה להם בעצם שאתם יכולים להזמין טיסות, מלונות, מכוניות להשכרה, הכל מהאתר שלנו, ובעצם לקבל את המחיר הטוב ביותר. אם הזמנתם מאיתנו עכשיו, והמחיר עוד משתנה, אתם בעצם מקבלים זיכוי לכרטיס שלכם. אז זה אחד. סבבה? אחרי זה אנחנו עוברים בעצם לדרים טריפס. כי אם אנחנו נתחיל בדרים טריפס, יש לנו משהו שהוא מאוד מפוצץ ומאוד מאוד גדול, ואז נראה את הווק אדר טראבל, זה לא נראה, זה גם משהו מדהים. אבל אם נעלה מהבוק אדר טראבל לדרים טריפס, הם יבינו את הכוח, תכלס, את מה שיש לנו בידיים. כי את המחירים של הדרים טריפס, גם אם הם ממש ינסו, אני לא מבטא, לא,
תכנס, אני חושב את הסוף, אני חושב את זה בסדר. אחרי הרבה מאוד בדיקות. ישבתי ובאמת באמת שקרתי. ותכנס, היצירת אפקט וואו, בשביל להגיע לוואו האמיתי, יש לנו מיליארד סרטונים בכל היוטיוב, פייסבוק, אם אתם יכולים להראות להם לפני שעוברים לדינטריץ. תראו להם את המלון של סאשי. מישהו ראה את המלון של סאשי היה בו בלאס וגאס? כל בן אדם שיראה את המלון הזה בלאס וגאס עם הג'קוזי במרפסת שמשקיף על כל הסטריפ של לאס וגאס יבין בדיוק למה הוא נכנס. או אם הוא יראה את קנקון 2014 עם כל החבר'ה שם שעושים כיף, כי האמריקאים יודעים לעשות כיף והבטחה, יבין למה הוא נכנס. כי בסופו של דבר אנחנו לא סתם חברת תיירות, שאתה חושב טיול מאורגן, אתה אומר, אני יכול להיות עם מלא מלא, אתה יודע, טיול מוזיאונים וזה, ואני לא יכול להכיר שם אף אחד ולא בא לי. כולם פה חברים של כולם. זה חבר מביא חבר מביא חבר מביא חבר מביא חבר. בסופו של דבר, מי שנשאר פה, כולנו באותו אופי, בגדול. אז למה שלא לצאת לטיולים האלה ככה? ואני יצא לי הרבה דווקא שימוש בגונבי חלומות לטובתנו, שיצא לי לשבת בטרייל פארטי, ופתאום יש את הבן אדם הזה שאומר, אני מכיר את זה, ופירמידות, עזוב אותי מהשטויות שלי. תכלס, זה הבן אדם, זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לנו בטרייל פארטי. כי בן אדם כזה שהצלחנו לגרום לו להבין שלא שהוא טועה, אבל שהוא לא בדיוק מבין על מה הוא מדבר כשהוא אומר שזה ככה וככה וככה וככה, הצלחנו לקנות את כולם. כי בשנייה שהבן אדם הזה שהוא מתלהם ויודע כביכול הכל, אנחנו באנו והצלחנו לשים לו משהו בראש, קנים את כולם. תכלס. ואז זה רק עניין של מי מצטרף קודם, באמת. אם יש משהו כל הזמן שהגונב חלומות הזה נמצא איתנו שם, הוא המרכז של העניינים שלנו. נשאל אותו את כל השאלות. אותו. למרות שכל השאר נורא נורא מתעניינים, אותו אנחנו נשאל את כל השאלות. מה הוא לא הבין? מה הוא רוצה בעצם להבין? לאן הוא רוצה לטוס? אם הוא בכלל בן אדם של טיסות, בן אדם של טיולים. בואו נבין למה הוא לא רוצה להבין כל כך. לא, בשנייה שקנינו אותו, קנינו את כולם. תכלס. וקריאת הסיטואציה, אם בן אדם מאוד מאוד נגד, מאוד אנטי, אל תיכנסו לריבים עם אף אחד. זה הדבר שהכי מפחיד אנשים בעולם. כי תחשבו על זה ככה, בשנייה שאתם מנסים להכריח בן אדם לעשות משהו, ככה כל האנשים שאתם יושבים מולם יחשבו שהם צריכים לעשות. ולהתחיל לריב עם אנשים ולהתחיל להעלות את הטונים, זה קצת לא נעים. אז גם אם אתם כולכם נורא נורא אגרסיביים בשיטת הצגה שלכם והסבר שלכם, תנסו להיות נורא מינוחים. כי כשאתם מציגים את המוצר, תכלס, מי שלא לוקח את זה... לא הבין את זה. לא מבין אותו, אני לא מבין אותו, אבל זאת שלא הבין את זה, אני לא מבין אותו. כן, אני רוצה לדבר איתכם את האמת על איך הכל התחיל. כי עכשיו אנחנו כאילו מסתכלים על זה, ואת האמת שאת הדבר הזה למדתי לפני יומיים. אנחנו עכשיו כאילו יש לנו 1,000 דרימטריפים בשנה. יש לנו מלא מלא חופשות בכל העולם. ואתם יודעים איך הם התחילו? היה 2 דרימטריפים באתר, הקטע היה הרייט שרינקר, ואת זה הם הצליחו לגרום למצב שהם ב10 שנים הביאו מאות אלפי אנשים. בשנה האחרונה הם עשו 352 מיליון דולר. מזה שבהתחלה, שמה, הם הבטיחו לאנשים רעיון, שזה עוד 10 שנים, זה מה שהולך לקרות. אז כמה קל לנו עכשיו לעשות את הדבר הזה עם כל הגב שיש לנו? כי חברות קמות כאלה והולכות כל הזמן. הסיבה היחידה שאנחנו נשארים, זה כי יש לנו מגה גב. מגה גב. וכשאני עליתי דרגה לסניור רפ, רשם לי בהודעה, ג'וני וימברי, יס! ורשמתי לו, זאת הסיבה שאני נמצא פה בחיים. זה שאתה, מכל המיליונים וכל הכסף שעשית, כל השנים שלך, שאתה עושה עבודה, באת ואמרת לי, כל הכבוד לך, זה משהו שבחיים נעשו גם כשהתקדמתי בסלקום וגם שבמקדוק. די מהר, חשוב לי להגיד לכם משהו מאוד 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 חשוב. אמרתי את זה גם קודם, דברים טובים קורים לאנשים טובים כל הזמן. זאת אומרת שאם תהיו אמיתיים עם עצמכם ותבואו באנרגיה נכונה, זאת אומרת באנרגיה נכונה, תתלהבו מהמצב, חברים, זה המצב מרהיב. זאת אומרת שאי אפשר לעמוד ככה. זה מלך. אי אפשר גם לעמוד ככה. זה לא עובד, זה מלחיץ אנשים. אבל אם אנחנו נהיה מלאים בביטחון, גם עם קרס, בסדר?
ולעמוד מול אנשים ולהסביר על המוצר שלנו כמו שהוא מוצרים, זה מדהים. לא צריכים לנסות למכור לאף אחד. אני בפיור, אנשים טובים, אנשים יבואו אליכם, כי אנשים לא אוהבים ללכת עם אנשים בבאסה ומתוקעים, ושאין להם כוח לכלום, ושאין אוף יום לישון. זה כיף לנו! האדם הזה שינה את החיים לפני 4 חודשים ואין לי יותר מדי מה להגיד על זה כי באמת הגעתי ממקום שאני שוכב במיטה עכשיו פתאום איתות! הגעתי למצב שבגלל הכל אני שוכב במיטה וכל יום רק אומר לעצמי אין לי כוח לחיים האלה ומאז שאני בוורד ונצ'ר ב4 חודשים ואשתי ידע לזה אין מחייך ממני בכל העולם חבר'ה, תודה רבה לך, סאגל! תודה רבה. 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 תודה